עיקר עבודתנו בעולם הזה, וזה למעשה התורה והמצוות נותנים לנו את הכלים, זה לתקן את המידות שלנו. כי באנו לעולם, אם שמעתי פעם אחד הצדיקים הגדולים שמר עם מתנות טובות. ומה עם המתנות הטובות? מידות לא טובות. מידות לא טובות שיש לאדם זה מתנה טובה. מדוע? כי זה מאפשר לאדם לעבוד. העבודה על תיקון המידות זה עבודה שגם למלאכים אין. למלאכים אין עבודה של תיקון המידות, מכיוון שהם מתוקנים במידות. אין להם את הניסיונות האלה. המעלה של האדם בעולם הזה, שזה אדרבה, שיש לנו מידות לא טובות ואנחנו יכולים וצריכים לעבוד עליהם. כיצד אנחנו עובדים על המידות הלא טובות? דבר ראשון זה שאדם לא יתבייש לזהות ולהודות שיש לו מידות לא טובות. זה היסוד הראשון. כי היצר הרע מפיל עלינו בושה. שאם אני יודע שיש לי מידה לא טובה, אז כולם ידעו. הקדוש ברוך הוא ידע. הקדוש ברוך הוא יודע בכל מקרה. ועד רבה, התחלה של כל התיקון זה שאדם רואה שיש לו מידות לא טובות. אחרי שהוא מזהה שיש לו מידת הכעס, קנאה, הקפדה, עצבות, שזה גם נקרא מידה לא טובה. כשאדם מזהה את זה בתוכו, אז האדם לומד איך להתפלל על הדבר, והוא לא מתפלל על המידות, או לא אומר חטאתי אביתי ופשעתי בגלל שהוא מוציא ידי חובה אחרים, אלא הוא אומר את זה באמת מעומק הנפש שלו, הוא אומר את זה על עצמו, וזה עיקר התיקון. עיקר התיקון של המידות הלא טובות, שזה עיקר עבודתנו בעולם הזה, זה לזהות את המידות הלא טובות, להודות על האמת ולבקש מהקדוש ברוך הוא שיעזור לנו ויקח את זה מאיתנו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.